שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על מחלקות שקילות של יחס שקילות, אז הנה תזכורת. אם יש לי יחס שקילות E מעל קבוצה A ואיבר A קטן ב-A, אז מחלקת השקילות שלו כוללת את כל האיברים שנמצאים איתו ביחס. בנוסף, קראתי בשם קבוצת המנה לקבוצת כל מחלקות השקילות של היחס. ועבור הדוגמה של יחס השקילות מעל הטבעיים, של החזרת אותה שארית בחלוקה בשלוש, קיבלנו 3 מחלקות שקילות שונות. כשאנחנו מסתכלים על מחלקות השקילות הללו, אנחנו רואים שכל מספר טבעי מופיע בדיוק באחת ממחלקות השקילות הללו. מתמטית אומרים שמחלקות השקילות מהוות חלוקה של הקבוצה A. בואו נגדיר את המושג הזה במפורש. אני אומר שמשפחה F של תת קבוצות של A היא חלוקה של A, אם היא מקיימת 3 תנאים. ראשית, אני דורש שהקבוצה הריקה לא תהיה שייכת למשפחה F. שנית, אני דורש שכל 2 קבוצות ב-F תהיינה זרות זו לזו, שלא יהיו להן איברים משותפים. לבסוף, אני דורש שהאיחוד של כל F יהיה שווה ל-A. כלומר, שכל איבר ב-A שייך לקבוצה אחת מבין איברי F. עכשיו אני יכול לנסח בקלות את המשפט שמעניין אותי פה. אם E הוא יחס שקילות מעל הקבוצה A, אז קבוצת המנה A מודולו E היא חלוקה של A. אני לא אוכיח את המשפט כאן בצורה מלאה, למרות שההוכחה לא קשה עד כדי כך. אני כן רוצה לתאר את ההבחנה המרכזית שנדרשת לשם ההוכחה שלו. בואו נניח שאנחנו לוקחים 2 מחלקות שקילות של היחס E, שמיוצגות על ידי הנציגים A, B, ואז חותכים אותן. אני טוען שיש בדיוק 2 אפשרויות. או ששני האיברים הללו שקולים זה לזה, ואז מחלקות השקילות שלהם שוות, או ששני האיברים הללו אינם שקולים זה לזה, ואז מחלקות השקילות שלהם זרות. עם הטענה הזו, אנחנו יכולים לסיים יחסית בקלות את ההוכחה. אז אפשר לסכם. ראינו שכל יחס שקילות מעל A משרה חלוקה של A. כשמתמטיקאים רואים תוצאה כזו, שבה משהו מסוג אחד מייצר משהו מסוג אחר, הם מיד שואלים אם אפשר לעשות את אותו הדבר גם בכיוון ההפוך. במקרה שלנו, האם כל חלוקה של A נותנת לנו יחס שקילות מעל A? התשובה היא כן. בואו נראה את זה במפורש. נניח שנתונה לנו חלוקה F של A. כלומר, אוסף תת קבוצות של A שמקיים את 3 התנאים שאמרנו קודם. עכשיו אני אגדיר יחס E מעל A בצורה הבאה. 2 איברים שקולים על פי E, אם שניהם נמצאים באותה קבוצה של F. ובכתיב מתמטי פורמלי, E היא קבוצת כל הזוגות של AB קטנים, כך שקיימת קבוצה B גדול בתוך F, שאליה שייכים גם A וגם B. כמובן צריך להוכיח שהיחס הזה הוא באמת יחס שקילות. גם על ההוכחה הזו אני אדלג כאן, אבל היא לא קשה. עכשיו לפאנץ'. ראינו תהליך שלוקח יחס שקילות ומייצר ממנו חלוקה, וראינו תהליך שלוקח חלוקה ומייצר ממנה יחס שקילות. אני טוען שהתהליכים הללו מבטלים זה את זה. כלומר, אם אני אקח יחס שקילות E, אבנה ממנו חלוקה F של E, על פי התהליך הראשון שראינו, ואז מתוך החלוקה אני אבנה יחס שקילות על פי התהליך השני, אז אני אקבל בדיוק את היחס E שממנו התחלתי. וגם ההפך נכון. אם אתחיל עם חלוקה, ואז אבצע את התהליך השני ואחר כך אבצע את התהליך הראשון, אז אני אסיים עם החלוקה שממנה התחלתי. אני לא מגלה לכם את זה עכשיו, כי זה סוד כמוס. אבל מה שאנחנו רואים כאן הוא דוגמה לפונקציות, להרכבה של פונקציות ולפונקציות הופכיות, שזה בדיוק הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו. אז נעצור כאן ונתראה בפעם הבאה.